היי חברים, ברוכים השבים לערוץ. בשני הסרטונים הקודמים הסברנו את ההבדל בין שתי האסטרטגיות להעברת המידע המבוזר שלנו בארגון לתוך מאגר נתונים אחד שקראנו לו ה-Data Warehouse. בסרטון הראשון דיברנו על האסטרטגיה הראשונה שנקראת ETL, שהדגש שם היה שהעברת הנתונים הגולמיים אל המודל האנליטי יתבצע בשרת ייעודי טרם הטעינה שלו אל ה-Data Warehouse. בסרטון השני דיברנו על האסטרטגיה השנייה שנקראת ELT, ששם הדגש היה ששלב הטרנספורמציה בוצע לאחר העברת הנתונים הגולמיים ממערכות המקור אל ה-Data Warehouse. ובעצם השיטה השנייה נולדה בזכות האפשרות שלנו להקים את ה-Data Warehouse על הענן שהוא סקלבילי, כלומר שהוא יכול להתמודד עם העומסים הכבדים של תהליכי הטרנספורמציה, בלי לפגוע במשתמשים האחרים שעובדים על ה-Data Warehouse. בשתי האסטרטגיות המטרה הייתה אחת, להעביר את כל המידע המבוזר שיש לנו בארגון לתוך Data Warehouse אחד מרכזי, ולא פחות חשוב שכל אותו מידע יהיה מעוצב ומוטמע לתוך מודל אנליטי אחד מרכזי, שמטרתו גם לאפשר שפה עסקית אחידה בין כל המערכות מקור, וגם לייצר ביצועים גבוהים גם לשליפות SQL, וגם דוחות שונים, במיוחד שיש לנו ביג דאטה בארגון. היום נראה שהאסטרטגיית ELT הביאה איתה יתרונות רבים לעומת אסטרטגיית ETL שהייתה קיימת עד היום. אנחנו נראה שלצד היתרונות יש גם כמה מגבלות שאנחנו חייבים לקחת בחשבון לפני שאנחנו רצים ליישם פתרון של ELT אצלנו בארגון. אמנם נראה שיש כמה אפשרויות איך להתמודד עם אותן מגבלות. היתרון הראשון הוא העלויות. ב-ELT תהליך הטרנספורמציה מתבצע על ה-Data Warehouse שבענן, והפלטפורמות השונות מציעות תוכניות של אחסון ועיבוד נתונים בעלויות הרבה יותר זולות לעומת תהליך ETL שדורש התקנה של שרת נפרד או מוצר SaaS נפרד עבור תהליכי הטרנספורמציה. היתרון השני באסטרטגיית ה-ELT הוא הביצועים. לבקש מה-Data Warehouse לבצע תהליכי טרנספורמציה על נתונים שיושבים אצלו בתוך הבית, זה הרבה יותר יעיל מלהשתמש בכלי צד שלישי שמושך את הנתונים ממערכות מקור לתוך הזיכרון שלו, ומבצע שם את הטרנספורמציה, ואז מעביר את זה לתוך ה-Data Warehouse. האלגוריתם של אופן אחסון הנתונים ודרך הפעולה למשיכתם הוא יעיל לאין שיעור במוצר שהוא דאטאבייס שזה כל עניינו, כמו Snowflake, Redshift, BigQuery וכן הלאה. היתרון השלישי שנקבל אם ניישם ELT הוא היכולת לבצע אנליזה קרוב לזמן אמת. הנתונים ממערכות המקור זמינים הרבה יותר מהר ב-Data Warehouse, כיוון שאנחנו טוענים אותם באופן גולמי לפני שאנחנו מבצעים עליהם טרנספורמציות כבדות ומורכבות. אמנם נכון, אנחנו עדיין לא יכולים לשאול שאלות עסקיות על המודל האנליטי הסופי, כי הנתונים עדיין ברמתם הגולמית, אבל אם אנחנו מעוניינים להסתכל על המידע הגולמי או לנטר אותו קרוב לזמן אמת, האפשרות קיימת בידינו. היתרון הרביעי הוא ה-Time to Market. אם לצורך הדוגמה צץ צורך חדש בארגון להכניס עולם נתונים חדש לתוך ה-Data Warehouse. לדוגמה, אם נכנסה מערכת חדשה לארגון ואנחנו רוצים להטמיע את הנתונים שלה בתוך הדוחות הארגוניים שקיימים לנו היום. אז אם היינו משתמשים באסטרטגיית של ETL, היינו בבעיה, לא היינו יכולים להתחיל את הפיתוח עד שנסיים את האפיון שהוא יהיה כבר מובנה ומכיל בתוכו את כל המידע איך הולך לראות המודל בתצורתו הסופית והמדויקת בתוך ה-Data Warehouse. והסיבה לכך היא כיוון שהתהליך הטרנספורמציה מתבצע לפני שלב הטעינה ל-Data Warehouse. לכן אנחנו חייבים קודם כל לאפיין איך הוא הולך לראות ב-Data Warehouse, ורק אחר כך אנחנו יכולים להתחיל פיתוח שמושך את הנתונים ממערכות המקור, עושה טרנספורמציה וטוען אותם אל ה-Data Warehouse. לעומת זאת, אם היינו משתמשים ב-ELT, אנחנו כבר עכשיו יכולים להתחיל לפתח את תהליכים שמושכים נתונים גולמיים ממערכות המקור אל ה-Data Warehouse, עוד לפני שבכלל התחלנו לעשות את האפיון איך הוא הולך להיראות בתצורתו הסופית במודל האנליטי שיהיה ב-Data Warehouse. ומה שיקרה זה אחרי שכבר האפיון יהיה מוכן, בעצם אנחנו כבר נהיה אחרי שלב הפיתוח של כל השלב האינטגרטיבי של משיכת הנתונים ממערכות המקור ל-Data Warehouse בצורתם הגולמית, ובעצם מה שרק יישאר לנו זה לכתוב את כל ה-SQLים השונים כדי שימירו את המידע הגולמי אל תוך המודל האנליטי. היתרון החמישי הוא עבור ארגונים שרוצים ליישם מודלים של Machine Learning. גם ב-Machine Learning אנחנו נדרשים לדאטה לייק מרכזי שכל הנתונים הגולמיים הולכים ונשפכים לשם לטובת האימון של המודלים והבדיקה שלהם. אם היינו בוחרים באסטרטגיה הראשונה של ETL, היינו מגלים שהמודל האנליטי שבנינו ב-Data Warehouse הוא לא יכול לספק את המודלים עבור ה-Machine Learning, כיוון שהם נדרשים לנתונים גולמיים הרבה יותר, ויש הרבה שדות שהשמטנו בתהליכי הטרנספורמציה. חלקם הורדנו וחלקם עשינו אגרגציה שבעצם איבדה את הרזולוציה של המידע שנדרש לאמן את המודלים האנליטיים. לעומת זאת, ב-ELT
בנוסף למודל האנליטי דאגנו גם לשמר את הנתונים הגולמיים, ולפיכך סללנו לעצמנו את הדרך גם עבור פתרונות של AI, בלי הצורך עכשיו לפתח תהליכים מקבילים וחדשים למה שכבר הקמנו. היתרון השישי של אסטרטגיית ה-ELT היא היכולת לעבוד עם מידע שהוא Unstructured. המשמעות של Unstructured היא מידע שלא ניתן לסדר אותו בתוך דאטה מודל או סכמה שידועה מראש, ולכן לא ניתן להתאים אותו לתוך דאטאבייס רלציוני. טקסט ומולטימדיה הם שני סוגים נפוצים של מידע שהוא Unstructured. בעוד שבאסטרטגיה הראשונה של ETL אין לנו יכולת להעביר נתונים שהם Unstructured לתוך דאטאבייס שהוא רלציוני, באסטרטגיית של ה-ELT, כיוון שמדובר על דאטה warehouse בענן, אנחנו מדברים על דאטה warehouse שתומך במבנה נתונים שהוא לא בהכרח רק רלציוני, ולכן הוא יתמוך במידע שהוא Unstructured. היתרון השביעי והאחרון להיום הוא היכולת לעבוד עם ביג דאטה. ב-ELT, הדאטה warehouse שלנו שיושב בענן הוא סקלבילי, ויש לנו יכולת לעבד כמויות דאטה בכמויות בלתי נתפסות. קחו לדוגמה את סנופלק. בסנופלק אנחנו יכולים לבצע טרנספורמציה בעזרת 512 מעבדים שעובדים במקביל על טבלה אחת. זה כוח שהוא פשוט בלתי נתפס. אם כן, אנחנו ראינו שאסטרטגיית ה-ELT הביאה איתה יתרונות רבים. עם זאת, כפי שהזכרתי בהתחלה, ישנם כמה מגבלות שאנחנו צריכים לקחת בחשבון לפני שאנחנו הולכים וליישם ELT בארגון שלנו. לפעמים נצטרך להצמד לפתרון ה-ETL הישן והמקורי. אז בואו נראה מהן אותן מגבלות שקיימות ב-ELT, וגם נראה כיצד ניתן לפתור חלק מהן. המגבלה הראשונה שלנו קיימת כאשר אנחנו רוצים להשתמש בדאטה warehouse שהוא לא סקלבילי בלחיצת כפתור. אם למשל קיים לנו בארגון דאטאבייס של אורקל או של MySQL או אולי של SQL Server, והארגון הגביל אותנו להשתמש בדאטאבייס הזה עבור הדאטה warehouse, ואין לנו שום אפשרות להקים את הדאטה warehouse בענן, אנחנו חוזרים שוב לסיבה הראשונה שדיברנו עליה באסטרטגיה הראשונה של ETL, שאנחנו צריכים להקים שרת ייעודי עבור תהליכי הטרנספורמציה כדי להימנע מעומסים שיהיו קיימים על הדאטה warehouse כדי לא לפגוע במשתמשים. אם נחליט בכל זאת לנסות ולבצע את הטרנספורמציה בתוך הדאטה warehouse, אנחנו נגיע לאיזושהי נקודת זמן שממנה העומסים יהיו כל כך כבדים שנצטרך לקבל החלטה, או שאנחנו משדרגים את השרת הקיים, או שאנחנו מחליטים לעשות מיגרציה לתוך דאטאבייס שהוא יהיה בענן. לכן לא הייתי ממליץ ללכת על פתרון של ELT אם קיימת המגבלה הזאת, אלא אם כן מתקיימים שני תנאים. אחד, אנחנו יודעים שהשרת הנוכחי שלנו של הדאטאבייס לא יתקשה להתמודד עם תהליכי הטרנספורמציה ולא יפגע במשתמשים הקיימים. שניים, אנחנו לא צופים בזמן הקרוב גדילה משמעותית שתגרום שוב פעם לקריסה של הדאטאבייס בגלל כל תהליכי הטרנספורמציה על כמות דאטה שהיא גדולה יותר. יש לנו לקוחות שיישמו פתרון ELT בתצורה כזאת, וזה עובד נפלא, אבל אל תיכנסו להרפתקה הזאת אם לא בדקתם שאתם עומדים בשני התנאים שדיברתי עליהם. המגבלה השנייה קיימת כאשר יש לנו מידע בארגון שהוא Unstructured, ואנחנו מעוניינים להכניס אותו לתוך הדאטה warehouse שלנו, אבל הדאטה warehouse שלנו הוא רלציוני. כיוון שבשלב הראשון אנחנו טוענים את המידע הגולמי כפי שהוא לתוך הדאטה warehouse, תהיה לנו בעיה לטעון מידע שהוא Unstructured לתוך דאטאבייס שהוא רלציוני, כי זה בלתי אפשרי. המגבלה השלישית והאחרונה שלנו היא כאשר החברה שלנו נדרשת לעמוד בתקנים כמו IPA, GDPR, CCPA. בתקנים אלו אנחנו מחויבים שלא לשמור מידע מסוים בתוך הדאטה warehouse. כיוון שתהליכי הטרנספורמציה שכוללים בתוכם את תהליך ניפוי הנתונים ב-ELT מתבצעת רק אחרי שלב הטעינה של הנתונים לדאטה warehouse, יוצא מצב שבתוך הדאטה warehouse שלנו יושבים הנתונים הגולמיים, כולל כל הנתונים שאסור שהם ישבו שם. כדי ליהנות מיתרונות ה-ELT, למרות שתי המגבלות הקודמות שהסכמתי, יש אסטרטגיית ביניים שנקראת ETLT, כלומר יש טרנספורמציה גם לפני שלב הטעינה לתוך הדאטה warehouse, וישנה טרנספורמציה גם לאחר הטעינה לתוך הדאטה warehouse. ככלל, נבצע את כל תהליכי הטרנספורמציה לאחר הטעינה לדאטה warehouse, כדי בעצם ליהנות מכל היתרונות של ה-ELT. אבל אם יש מקרים מסוימים, כמו הצורך למחוק תעודת זהות של מטופל, ספציפית את זה נבצע בטרנספורמציה שמתבצעת לפני הטעינה לדאטה warehouse. לסיכום חברים, ראינו שאסטרטגיית ה-ELT הביאה איתה יתרונות רבים, גם מבחינה כלכלית וגם מבחינה פונקציונלית. לכן ההמלצה החד משמעית שלי אליכם היא ודאי להשתמש בפתרון של ELT, כלומר לבצע את הטרנספורמציה רק לאחר טעינת הנתונים הגולמיים לדאטה warehouse. מצד שני,
לפני שאנחנו ממהרים ליישם ELT אצלנו בארגון, אנחנו צריכים לוודא שלא קיימות המגבלות שהזכרתי, וגם אם הן כן קיימות, לבדוק אם יש לנו יכולת להתגבר עליהן בדרכים שאני הצעתי. זה היה הסרטון השלישי והאחרון בסדרה. תודה רבה לכם שצפיתם. אם קיבלתם ערך מהסרטון, אני אשמח שתראו לי את זה על ידי לחיצה על כפתור הלייק שבתחתית המסך. אתם גם מוזמנים להירשם בחינם לערוץ ולקבל התראות על סרטונים חדשים ומעניינים שיעלו בקרוב. אז אנחנו נתראה בסרטון הבא. ביי ביי.